שלום לכם, מאזינים יקרים. אנחנו ממשיכים בלימוד מסכת אבות, פרק א', משנה י"ב. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. משנה מפורסמת. בואו נציג את המשנה על שמאי מול הלל, שהרי שניהם הנהיגו את ישראל. שמאי אומר, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. שימו לב, הלל מתחיל, אוהב שלום ורודף שלום, ומסיים, מקרבן לתורה. שמאי מתחיל עם התורה, ורק בסוף, מקבל את כל, ומקבל את כל האדם, בסבר פנים יפות. הוא מתחיל, ועשה תורתך קבע. כלומר, בעצם, הלל ושמאי מייצגים שני הפכים של אותו מטבע, שני צדדים של אותו מטבע. אנחנו רוצים גם להגיע לרמה גבוהה בלימוד התורה, וגם לרמה גבוהה באהבת ישראל. השאלה מאיפה מתחילים ואיכן מסיימים. הלל ושמאי, הם בעצם ייצגו בשיטותיהם את משה ואהרון, משה רבנו ואהרון הכהן. משה רבנו בשיטת שמאי, קודם התורה, לאחר מכן לקרב איש לרעהו לאביהם שבשמיים. אהרון הכהן לא, קודם כל אוהב שלום ורודף שלום, ואחר כך מקרבן לתורה. השאלה היא, מאיכן מתחילים? ואיכן מסיימים. העובדה שמשה שקול כאהרון, או אהרון שקול כמשה, מן הסתם גם הלל שקול כשמיים, ושמיים שקול כהלל, מראה שבעצם שני הצדדים הם אמת. לפעמים צריך להתחיל בתורה ולסיים בעם ישראל, לפעמים צריך להתחיל בעם ישראל ולסיים בתורה. הלל הזקן הוא בשיטת אהרון הכהן. קודם כל, הווה אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות. מתוך אהבת הבריות, אתה גם יכול להשפיע עליהם. אתה גם יכול לקרב אותם לתורה. מדוע? כי הם רואים שאתה רוצה בטובתם. אתה לא מתנשא עליהם מלמעלה, שאתה בעצם כאילו מחזיר אותם בתשובה. אלא להפך, אומר, אני רוצה יחד איתכם. אבל יש כאן אמירה יותר חשובה. שבעצם כל עם ישראל הוא גוף אחד. וזה מתבצע רק על ידי השלום. אוהב שלום ורודף שלום. ורק שעם ישראל הוא גוף אחד, גם התורה שהוא יקיים, היא תהיה ברמה אחרת לגמרי. עד שיתקיים הפסוק, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. שבת שלום וברכה.